אני עם? יפה, ערב טוב. ערב טוב, יפה. רציתי לשאול על זוגיות עתידית. תספרי, את בת 54 ו? כן, אני גרושה. כן. מה אני רוצה לספר? שאלי אותי, תכווני אותי. מה את רוצה בזוגיות? את אומרת עתידית. מה היית מצפה שתהיה לך בזוגיות עתידית? מה שלא היה לי בזוגיות הראשונה. כן. מה לא היה לך בזוגיות הראשונה, ולמה זימנת לעצמך? בעיה נפשית, כפייתיות, דווקא לא הרבה דברים טובים, אבל לא היה אפשר להיות עם דבר כזה. ומאיזה מקום בחרת את הזוגיות הראשונה? אני חושבת ברחתי זה דווקא לא היה ההורים, זה היה האח הגדול. הוא היה דומיננטי. ומה שברחתי, בחרתי בסוף. כן. אוקיי. זיווג בראייה אחרת אומרת, אני מוצא את הזיווג שלי, זוגיות מתוך גמילה. זוגיות זה תיקון מאוד קשה בחיים. בואו לא נשתמש במילה תיקון. למעשה, אני כבר בשנים האחרונות, אני די עצמאית, ואני... כן, בסדר, אבל זה דבר נורא... עסוקה מאוד, אבל לא הייתי רוצה להזדקן לבד. רגע, אבל בעצם בזיווג שלנו, דרך הזיווג שלנו, אנחנו מתחילים להיגמל בדרך הקשה מדברים שלא הצלחנו להיגמל לבד, וזה דבר כל כך לא פשוט, להיגמל מדברים. ואת אומרת, שלומית, אני כבר נגמלתי, יש לך מודעות, את אומרת, ברחתי מאח נוראי, נוראי. הוא לא היה נוראי, הוא לא אשם. אוקיי, הוא לא אשם, אבל נפלתי לאותו פח. היום אני עצמאית, עשיתי איזושהי עבודה, אבל אני לא רוצה להזדקן לבד. זה מה שאת אומרת. אני גם לא רוצה לוותר על החופש. כן. אוקיי. אז את שואלת אותי, בעצם, איך תיראה הזוגיות הבאה שלי, ובעצם בראייה אחרת מה שהתפיסה אומרת, כי הסוד הוא בהבנה, ההבנה זה כשאני מבין, אני יודע לבחור. את אומרת בעצם, אני רוצה בן זוג בלי שיקבול אותי. אני נגמלתי מלהיות אסירה. מגבר דומיננטי שאוסר אותי, בין אם הוא גבר מצליח והוא יכול לאסור אותי על ידי זה, בין אם הוא גבר מוגבל והוא אוסר אותי, ובין אם הוא חולה נפש, בכל צורות אני נגמלתי, אני רוצה להיות חופשייה. אז בעצם העובדה שאת... צריך להיות ביחד, וכל אחד יהיה... אוקיי, אז קדימה, אז אם את צריכה להעמיד את זה כתנאי, וברגע שאת נגמלת מהמוגבלות הזאת, ואת בטוחה בזה... לא, גם בזוגיות הראשונה, אמנם היה מאוד קשה להתמודד איתה, אבל הייתי הדומיננטית, הוא בחר אותי בגלל הדומיננטיות שלי. אבל זה גם להיות דומיננטית, כן, אבל דומיננטיות זה גם דבר כובל, כי בעצם בן אדם לא יכול להיות בלעדייך, והוא לא יכול להתנהל בלעדייך, בעצם. כל אחד עשה מה שהוא רוצה, זה לא היה... זה לא החזיקה בזה מעמד, כמה חודשים זה לא החזיקה מעמד. בסדר, אבל הזוגיות הבאה שלך היא קודם כל, את 5 שנים לבד? כמה שנים את לבד? הרבה. כמה שנים? יותר מעשור, יותר מ... אוקיי. באמת, לא הייתי נשואה, יצאתי תקופות... את ממש לא לבד, את רק 5 שנים לבד. כן? בעיני רוחי. זה תקשור מה שאני... יש לי לא תקשור, אוקיי, עזבי את המילה תקשור. יש לי איזושהי ראייה מטאפיזית שיכולה לראות זמנים, אבל לגמרי זו פילוסופיה של הראייה אחרת. יש פילוסופיה שעומדת מאחורי זה, ואני מנסה להראות לך שאת רק 5 שנים לבד באמת. באמת. אני יכולה גם לטעות. את יכולה גם לעמוד מולי ולהגיד לי, שלומית, זה לא מדויק, וזה בסדר, נדבר על זה. לבד זה 5 שנים, את יודעת שיש הרבה אנשים שבשביל ללמוד את עצמם, או להחדיר לעצמם ידע חדש זה כמו אינפוזיה, או נוזלים. אני תמיד לומדת, אני מאוד מעריכה את עצמי בכל מיני סדנאות. כן, אבל מכל מה שאנחנו לומדים, יש תמיד תמציות מסוימות שהן אלה שאני צריך להביא אותם אליי, כי זה מה שמתאים לי. אז רק 5 שנים באמת עד לבד. מה זאת אומרת 5 שנים? לא היה לי קשר ממש רציני או... זאת אומרת שאני אגיד לה 5 שנים שאת לומדת את עצמך באמת. אני חושבת שלפני זה את הכתרת לעצמך כל מיני
ידיעות או אנשים, או... היה לי קצת פחד גם להיכנס כן. לזה עוד פעם. אוקיי. הייתי גם מזמנת לעצמי אנשים, אותו דפוס של אנשים. אוקיי. אז אני חושבת שרק עד ב5 שנים האחרונות באמת לבד. וכל עוד בן אדם לא מכיר את עצמו, הוא לא יכול, הוא לא נגמל, כל עוד בן אדם לא מכיר את עצמו, הוא לא נגמל מכל מיני הטבעות של העבר. והקושי הכי גדול זה להיגמל מהטבעות דרך זוגיות, וכנראה שכבני אדם, הרבה פעמים אנחנו לא מצליחים להיגמל מהרבה דברים, אלא דרך הזוגיות. ולכן זוגיות זה דבר כל כך משמעותי. כי... לא בכל מחיר. זה מחיר שלפעמים יש בני אדם שבלי זה הם לא מתפתחים. אז... בסדר, אז אם את רוצה למצוא בן זוג... רגע, בלי... את רואה שאני אגיע לזה? אני מסבירה לך מה את צריכה לעשות בשביל להגיע לזה. את יודעת ראייה אחרת לא עוסקת. איך זה... אם אני לא עובד על עצמי... סליחה, מה זה ראייה אחרת? זה תקשור כזה מסוים? לא, זו פילוסופיה. שאפשר להתאמן דרכה. וזאת התוכנית. לא, ראייה אחרת... שהיה לה בגיל 26, שבוע שעבר שמעתי. רגע. אי אמון, משהו כזה. זה נזכרתי בעצמי שגם היה לי... נכון, אי אמון. יש לכולנו הטבעות. הטבעות שאנחנו רוצים לנקות אותן. אני קוראת לזה הטבעות, פציעות דוריות. יש כל מיני מושגים בראייה אחרת. אבל אני מנסה להראות לך שאת כרגע נגמלת לא רק מפציעות דוריות את כבר נגמלת, אלא מהטבעות. ואחד הדברים שאדם גבוה נגמל מהטבעות זה שהוא בעצם באיזשהו שלב, אחרי שהוא כבר מתעייף מלהיגמל מדברים דרך בני זוג, הוא עובד על עצמו כבר. הוא כבר עובד על עצמו לבד, וזה גובה מסוים שאת הגעת לזה. אז קודם כל תהיי עוד קצת לבד עם עצמך, את רק 5 שנים לבד. אחרי הרבה שנים שאת עברת כל מיני טיפוסים ובני זוג נוראים. אז מה שאני מבקש ממך זה באמת לעבוד על עצמך לבד, וזה גובה מסוים. זה חשוב. באיזשהו שלב אנחנו מתעייפים מלעבוד דרך בני הזוג שלנו, ואנחנו מחליטים לעבוד על עצמנו לבד, ואז מהגובה הזה בן הזוג כבר אין לו פרטנר להפוך את האדם האחר לקורבן, והוא מוצא קורבן במקום אחר, בעבודה, לפעמים לצערי הילדים הופכים להיות קורבן, אבל אני קוראת לזה בראייה אחרת, מנה. אנחנו צריכים להיגמל מהטבעות האלה דרך הזוגיות שלנו, ולפעמים זה נגמר, והמנה מסתיימת.